פרשייה שמסעירה את העולם, חטיפתו של שר ההגנה האיראני פארס סולימני. בקישיני גנרל סולימני. את האמת, הזוועה, נכון? יותר מדי רזית. רבי, אני מתחתנת היום בערב וזה מה שיש לך להגיד לי? בלה רזרבוטנה. היא ארגניזובנה אוצ'ין אופטני פרופסיונלני קמאנד. Мы убеждены, что имеем дело с израильским Моссадом. Там и ты? נהרסה לנו החתונה. יפה שלי, כלום לא נהרס, הכל בשליטה. תגיד, אתה חי באילוז? אתה מדמיין את החופה שלנו? יאללה, תתחיל לעשות טלפונים. יש לך שיחה מאבא שלך. תמונה שלך מתפרסמת עכשיו בכל העולם. אבא, אתה בטלוויזיה! מפקד המבצע הוא בן רפאל, ישראלי בעל אזרחות יהודית. מה זה? מה זה צריך להיות? אני. אתה לא הולך לעבודה. אפרת, אל תגזימי. אני מגזימה, זה הדרכון שלך בטלוויזיה. אין לי שום קשר לזה. מצטערת שתנועת הספורט שלי כל כך מכוערת. אם הייתי יודעת שכל העולם הולך לראות אותה, אז הייתי משקיעה קצת יותר. זה היה ב-15 באפריל החטיפה. נו. זה בדיוק הסוף שבוע הזה שנתי נסע לצפת, לפסטיבל נשים הזה. באתי, נסע לחטוף איזה ערבי בחול. אני חייבת לעבור בבית. את רצינית? תראי מה השעה. בסדר, מה, מזרן תראה בשעה. אני מצטער, אני בן אדם נורמטיבי. לא הסתפחתי בשום דבר בחיים שלי. את יודעת מי שותק בחקירה? הקבריינים. אני לא מעורב בזה, סתם צירוף מקרי. ואם היית קשור, היית מספר?